שלום לכולם, פרשתנו עוסקת בהקמת המשכן. המדרש קושר בין פרשתנו לבין פרשת כתיסה המספרת על חטא העגל. אצלנו בפרשה נאמר, כל איש ואישה אשר נדב ליבם אותם, הביאו בני ישראל נדבה להשם. המשכן נבנה מנדבה של תכשיטים של בני ישראל. אבל גם חטא העגל, העגל עצמו נבנה מתכשיטים. כתוב, והתפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באוזניהם ויביאו לארון. הביאו נזמים, ומזה נוצר העגל. גם למשכן הביאו כל נדיב לב, הביאו חך ונזם וטבעת. אומר המדרש, בנזמים חטאו, ובנזמים נתרצה להם. הווה אומר, שהקמת המשכן באה כחפרה ותיקון לחטא העגל. חטא העגל מבטא קשר רופף בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא, וזה בא על תיקונו בהקמת המשכן, שמבטא קשר חזק ואמיץ, בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא, ושכנתי בתוכם נאמר, שבת שלום.